דרגה סמל ראשון, יחידה חיר משוריין, מקום דיר אל בלח. יש מקומות שאנחנו יודעים שלא אמורים להיות בהם אנשים, ואם אתה רואה שם מישהו, גם אם אין עליו נשק, קוראים לו תצפיתן. יכול להיות שמאחורה יש לו רובי צלפים והוא צלף בכלל, אבל אנחנו קראנו לזה תצפיתן כי לא ראו עליו כלי. הבן אדם הזה מבחינתנו מחבל לכל דבר. הוא מנחה כוחות, מנחה מרגמות, אוסף מידע על איפה אנחנו ישנים. בעיקרון עצם הנוכחות שלו באזור קרב היא הפללה. תכלס, אם אתה רואה מישהו הולך ברחוב והוא סתם הולך ברחוב ואתה מבין שזה משהו לא רגיל, אתה לא ישר יורה עליו, בעיקר אם אין עליו כלי, אין עליו מעיל גדול. זה מה שאמרו לנו, אם אתה רואה מישהו בחלון של בית, במקומות שולטים, מסתכל, מביט, זה תצפיתן. מבחינתנו זה יעד לכל דבר. הוא נמצא באזור קרבות, שדי ברור שהוא אזור קרבות, מפציצים שם, קיבלו התראות יומיים מראש לצאת, הוא אויב, דמו בראשו, מזהה בן אדם בחלון, במקום שהוא לא אמור להיות בו, הוא מופלל.